בוקר אור שי, בוקר אור דנה. אנחנו רוצים לשמוע אותך הבוקר הזה. חיכינו לשיחה הזאת מהרגע שנכנסנו לאולפן, לשמוע את שני סנט שלך על המתווה שפורסם, על המהלך שמר נתניהו רוצה לקדם, על הנשיא, על האופוזיציה. איך אתה רואה את התמונה? ראשית, אני לא יודע איך אתה מצרף את נתניהו כאילו לאירוע. אנחנו יודעים בוודאות מוחלטת שיש כרגע שלילה טוטלית מהצד האופוזיציוני ומצד בית המשפט. בעצם מה שקרה אתמול זה שנשיא המדינה, ולא בפעם הראשונה, ניסה לייצר סוג של מתווה הקרוי על שמו, כדי שהמתווה הזה יהווה לא רק בסיס, אלא יהווה גם יכולת החלטה של קבלת מה שנקרא לכפות הר כגיגית על המערכת הפוליטית הישראלית. עכשיו תראה, איך שזה יצא, ההכחשות הראשונות יצאו מצד המחנה האופוזיציוני. זאת אומרת, אם אני מנתח את מה שקרה אתמול, ההדלפה שלפי הערכתי הגיעה, אני נותן לזה 80% סיכוי, מבית הנשיא, נדחתה בשתי ידיים על ידי האופוזיציה בצורה מאוד מאוד ברורה. בוא נגיד, כולם מבינים שאם הייתה הסכמה שכזו מצד הימין, הליכוד, הרי שהיה שם הרבה יותר מהמילה ויתור לטובת מה שנקרא הרפורמה. אפשר היה להגיד, אפילו להגיד, סוג של קנייה. רגע, לפי הבנתך, הפרסומים טוענים שמר נתניהו היה בעובי הקורה ואפילו היה מעוניין במתווה הזה. לפי הבנתך, הוא היה מעוניין במתווה הזה? או עדיין מעוניין במתווה הזה? לפי הבנתי, אני לא חושב שנתניהו היה מעורב במתווה. לפי הבנתי, נשיא המדינה עשה לעצמו איזשהו הרגל שהוא מנסה לפשר תוך כדי אמירות סתומות. יש אנשים לאורך כל הזמן, אני אומר לך, כולל אנשי תקשורת וכולל אנשי עסקים וכולל פוליטיקאים וכולל שופטים, כולם מנסים לייצר איזושהי הבנה, כי כולם מבינים לאיפה זה הולך. אין לי ספק שהיו פה ניסיונות של אנשים אולי טובים, אולי אפילו רוצים להשיג הישגים במסגרת הזו, וכולל אנשים משני הצדדים, בוא נגיד, כולל מהצד של בנימין נתניהו, שגם שם צריך להבין, גם בליכוד יש קבוצה לא קטנה שאומרת שצריך לחזלש את האירוע הזה כדי להתקדם, בין אם זה בעניין הסעודי ובין אם זה ביוקר המחיה ובין אם זה להכניס את ישראל לאיזשהו מתווה, וגם הם קוראים לזה, הייתה פה תאונה של אי הצגת העניין, וכשאתה יודע, כשאתה תקוע, אז אתה צריך מה שנקרא לייצר מציאות אחרת. יש קבוצה כזו בליכוד. האם הקבוצה הזו היא זו שדיברה בשם ובמלכות? אני כבר אומר לך בוודאות מוחלטת לא. האם היא דיברה בשם עצמם? התשובה היא כן. אבל הדבר היותר גרוע, אחרי שאנחנו מדברים על זה, זה מה שאני אומר לך פה, אומר לכם פה כבר כל החודש וחצי האחרונים, ואני אומר את זה בידיעה. לא אסתר חיות ולא בית המשפט העליון, לא יאיר לפיד ויש עתיד, ובעיקר לא בני גנץ וגדי אייזנקוט, לא רוצים שום סוג של הידברות עם המערכת. ולכן, מבחינה פוליטית, הם יכלו אתמול לתקוע את בנימין נתניהו. תאר לך שהם היו אומרים, אנחנו מסכימים למתווה הזה. נתניהו היה, כבר ראינו את הפלונטר, ראינו מיד איתמר בן גביר קפץ, וראינו בכירים כאלה אחרים, הם יכלו להכניס, אולי טוב שכך שלא קרה הדבר הזה, הם יכלו להכניס את נתניהו ואת הליכוד לפינה כמעט בלתי אפשרית, כמעט בלתי אפשרית. לפי דעתי זה מה שרצה להשיג אתמול הנשיא, והוא טעה. הוא טעה טעות גדולה, או שהוא לא העריך נכון את הכוחות, או שלא העריך את התשובות. הנשיא הוציא את זה אתמול כדי לייצר, לפי דעתי, הרקה גיגית על הליכוד ועל נתניהו, והוא לא הצליח. שזה הדבר ההזוי. זה מזכיר לי את להבדיל בהשוואות, את יאסר ערפאת מקבל 97 או 98% ממאווייו, מאהוד אולמרט, ודוחה את ההצעה. הרי מה שאתמול זה בדיוק 97-98% מה שרוצה בני גנץ, יאיר לפיד, אסתר חיות,
ולמרות זאת הם דחו את זה. וזה בעצם האירוע הפוליטי, צריך לנתח אותו ככזה. זה לא הגיע לפתחו של בנימין נתניהו ושל הליכוד, זה לא הגיע לפתחם, כי הם לא יצטרכו לקבל החלטה. אף אחד לא בא ואומר, שמה, זאת הצעה, הנה, הצד השני יש קיבל אותה, כי הוא צריך לקבל אותה, עכשיו זה לפתחכם. ופה זה האירוע שלוקחים אותו ממקום אחר. אני מאוד אוהב את עמית סגל, והוא עיתונאי בכיר. הפרסום שלנו אתמול ב-14 היה הרבה יותר מדויק מהפרסום שלו. אני אומר את זה לא בתור תחרות, אלא בתור הבנה שאנחנו יודעים מי הדליף, אנחנו יודעים מי קיבל אתמול. הרי אתה יודע כמה זמן הנושא הזה נמצא על השולחן? לפחות חודש. אין פרשן פוליטי ואין כתב פוליטי ואין מישהו שעוסק בפוליטיקה שלא מכיר את הנתון הזה, שלא מכיר את טובד יחזקאל של הנשיא הרצוג, האיש של אהוד אולמרט בעבר, שהוא כבר חודשים שלמים מתפרנס פרנסה כנראה לא רעה מפטפוטי המילים האלה שהוא מנהל אותם בפני עצמו. אבל אתמול הם הביאו הצעה שבעצם הייתה צריכה לאנוס את הימין ואת הליכוד. ומי לא קיבל אותה? השמאל והאופוזיציה. כל מה שפורסם אתמול, שי ודנה, ידוע, מוכר לפרטי פרטים לכל המערכת. גם יודעים מי, עם מי דיברו, גם יודעים מה דיברו. לכן אני קובע בנחרצות שזה לא הגיע לפתחו של נתניהו. אני יודע אם דיברו איתו ברקע, אם אומרים שמדברים. אני אמרתי לך שיש עשרות אנשים, אני גם לא חושב שהוא עוסק בזה משיקולים אחרים, אבל אנשים שלו שמדברים יכולים. אני יכול לתת היום בערב פרסום נוסף על קבוצת אנשי עסקים שדיברה על משהו דומה, ומחר על קבוצת הייטקיסטים, ומחרתיים על איזה חק בשמאל שניסה לקדם איזשהו אירוע כזה. אבל מה שקרה אתמול זה פשוט התוצאה שאין צד אופוזיציוני לדבר איתו. זה פשוט תיאור נכון של העובדות כפי שאני מכיר אותם. מכיוון שלא הרפורמה היא הבעיה, אלא בעצם הרצון להפיל את השלטון הזה, וזה אנחנו משהו שאנחנו כבר יודעים מזמן. לכן, נכון, ולכן זה הרבה יותר מאשר להפיל את השלטון. אני כבר אומר את זה זמן רב. אנחנו באמצע הפיכה ורצון להפיכה שלטונית במדינת ישראל, ולכן הם לא מסכימים, כי הם אומרים, אנחנו הולכים לקבל משהו יותר גדול בתקופה הקרובה. אסתר חיות הופכת את מורשת אהרון ברק למציאות, ככה שפה תהיה דיקטטורה שיפוטית. תזכור שאת פסק הדין של אסתר חיות, יש לה בסך הכל 18 ימי עבודה עד סוף קדנציה שלה, עם איזה שלוש עתירות, בדרך כלל זה, איך קוראים לזה, אווירת סוף קורס, היא אווירת תחילת קורס. את הפסק הדין שלה יהיה בלתי ניתן לתקן עשרות בשנים. תזכור מה שאני אומר לך. ברדוגו, אז לפי מה שאתה אומר, ככה, ממש לסיום, רק תגיד לי, אני ושי מתווכחים פה ויכוח, כבר אפשר להגיד נצחי. אז הקביעה הזו, לפי האפשר, ממשלת ישראל שתעשה מה שהיא עדיין יכולה לעשות, והעיקר שאנחנו נרד רגע מהרפורמה ונטפל בדברים החשובים באמת שקורים במדינת ישראל, יוקר המחיה, אלימות בחברה הערבית וכולי, אתה, לפי מה שאתה אומר כאן היום, זה בכלל עניין של להיות או לחדול. אין מקום לירידה מהעץ הזה של הרפורמה, כי אנחנו מדברים פה על הפיכה משטרית. אני לא אומר שאין מקום אחר. אני אומר שאם היה צד שהיה מוכן לעשות את זה, אז היה אפשר להתחיל לדבר, ואני יודע לשאת ולתת ולהבין. אבל כיוון שאין, כרגע זה משול, תתארו לעצמכם גבעה, ועל הגבעה נמצא רכב שעומד ככה בתלול. הוא לא יודע לעשות תנועה למעלה, והוא לא יודע לעשות כרגע תנועה למטה. אם הוא עושה תנועה למעלה, יש מצב שהוא מתהפך. אם הוא עושה תנועה למטה, יש מצב שהוא מתהפך. לכן הוא בנקודת הזמן הזו מחכה לדעת לאיפה התנועה תהיה פחותה, ומי יכול לבוא ולהיות איתו בצד שלו. זה בדיוק המצב. אז בואי ננסה שנייה להסתכל טיפה צפונה. שבוע הבא ביום שלישי, מרצה השם, הדיון בבגץ. אני מעריך שתוך שבוע, שבועיים נדע בדיוק לאן הדבר הזה הולך, וכולנו יודעים, באותו יום, אוקיי. אז כולנו יודעים שהם, בוא נגיד שאני מוכן לשים הרבה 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 מאוד כסף על זה שהחוק יבוטל. ואז מה קורה להבנתך? מה הצעד של הממשלה? תראה, עקרונית קורים שני דברים. אחד, כלום ושום דבר, ואחד, חמור מאין כמותו.
כלום ושום דבר, כי אין למשמעות לפסיקה הזו שום דבר אופרטיבי. ביטול עילת הסבירות, אין לו שום דבר אופרטיבי. זה לא שאתה אומר, אני נותן צו עשה על איזשהו משהו, ומישהו צריך לקבל. לכן כל התרלול הזה, מה יעשה הרמטכ"ל, מה יעשה ראש השב"כ, מה יעשה זה, מה יעשה אחר, לא קיים. ביטול עילת הסבירות, זה אומר שאם יהיה, הממשלה תקבל החלטה... למנות מישהו או משהו, למנות מישהו, אז זה יגיע לשם. אז מהבחינה הזו זה כלום ושום דבר. אבל מהבחינה השנייה, זה דבר דרמטי מעין כמותו, והוא בסגת הדברים שאנחנו קיימים קיימים בתוך האירוע, נמצאים בטירוף גדול. מבטלים חוק יסוד, בעצם משנים את כל תפיסת העולם המשטרית של ישראל, ובעצם שמים גוף שהוא לא מפרש את החוק, אלא הוא עליון על הריבון. וזה בעצם כל מורשת אהרון ברק ואסתר חיות, שאמרתי לך 40 שנה. פה קורה דבר דרמטי, לא קורה כלום במעשה, לכן הציבור אומר, רגע, מה קרה? לא קרה כלום, אבל באופן מהותי קרה, כי יש פה מישהו שהוא לוקח לעצמו סמכויות דיקטטוריות, בעניין זה דיקטטוריות משפטיות, ואז אתה הולך לאירוע השני, שהוא חוק הנבצרות, בביטול חוק הנבצרות, כי כבר יש להם את ביטול חוק היסוד של הסבירות, שם מתחיל להיות הלכה למעשה המהלך הנוסף. אתה נותן את הכוח למישהי שלא נבחרה כדין, שבקולמוס אחד תוכל להוציא עוד איזה חרטוט של 148 עמודים ולבטל את הבחירות במדינת ישראל. לשם זה הולך. לכן בוא, אנשי בית המשפט העליון, הכל אפשר להגיד עליהם, מטומטמים הם לא. לא, לא, זה לא. חכמים הם כן. מה זאת אומרת? זה גאונות, מה שקורה כאן עכשיו. לכן ביטול עילת הסבירות הוא הדבר הדרמטי, הוא שינוי החוקה בישראל, והאקדח שמטאפורי יונח על השולחן בביטול הנבצרות, יראה את העירייה שלו בביטול הבחירות, חודש, חודשיים אחר כך, אנחנו בפני שינוי משפטי של ישראל, תזכרו שזה יקרה, כיוון שהימין לא קולט את זה, ולא צר על בית המשפט, ולא מבין את המשמעות של הצור על בית המשפט כדי שזה ישתנה, עשרות בשנים, דרך אגב, גם השמאל ישלם את המחיר על זה. גם השמאל יצטרך להבין שיש מישהו מעליו, ויכולים ללכת לקלפי, וארבעה מיליון וחמישה מיליון יצביעו, ובסוף יהיו כמה שופטים במורשת אהרון ברק, אבל... זה בעיניי, זה יוביל לכאוס בישראל. אין ספק. ברדוגו, באמת, היה שווה לחכות מה שנקרא לשיחה איתך, תמיד מרתק. בעזרת השם גם מחר נצליח. הבנתי שאתמול קרה דבר משמח, הילד התגייס, נכון? מותר לומר מזל טוב, זה בסדר? כן, ברוך השם, כמו כל עם ישראל, אנחנו שם. כל הכבוד לך ובהצלחה לילד.